בית החולים רות רפפורט לילדים נושא את שמה של אמי היקרה. לכשיבנה, יהיה המרכז הרפואי הגדול ביותר לילדים בצפונה של ארצנו. על דגלנו חרטנו בראש ובראשונה רב תרבותיות, רב לאומיות, שורשיות, רב לשוניות וסובלנות חברתית מוחלטת כלפי כל פלגי האוכלוסייה שאותם עתיד בית החולים הזה לשרת. מיום בואי לעולם לא התברכתי בכבוד כה גדול מזה שניתן לי היום על ידי בעלי היקר. ותקוותי הכנה היא שבית החולים הנושא את שמי ייתן טיפול לכל ילדי מדינת ישראל ללא הבדל דת, מוצא ומין, וביום מן הימים את ישרור שלום על אזורנו אף לילדי שכנינו שידרש להם טיפול רפואי יעיל. מי ייתן שעוד נזכה לחנוך את הבניין ולראות את פתיחתו בחיינו אנו, לכן עליכם למהר, כי אין לנו הרבה זמן.